טענות חמורות של הליכוד לזיופים במגזר הערבי, שצריך לומר לא מתקבלות בוועדת הבחירות כראוי להן, לטענתכם. אנחנו מקבלים עשרות תלונות על זיופים, על גניבת קלפיות, על השתלטות על קלפיות, על מעשי בריונות. עכשיו, התלונות האלה מגובות בראיות, בסרטונים, בעדויות. אני את כל המידע הזה מגיש ושולח גם ליושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, השופט יצחק עמית, לנציג המשטרה שנמצא במשכן הכנסת. אני שולח להם את כל החומר. להפתעתי, אחרי איזה 25-30 דקות אני מקבל הודעה שהתלונות נבדקו ולא נמצא בהם ממש. תשמע, אני מוכרח לומר לך שאני מאוד התפלאתי. פניתי לאנשים, ביקשתי מהאנשים שאיתם דיברו, תבררו היטב. לא רק זה, הם גם אמרו שלא קיבלו תלונות. לא קיבלו תלונות. עכשיו, ביקשתי שיבררו היטב עם האנשים. ואנשים אומרים, אף אחד לא דיבר איתנו. לא מוועדת הבחירות, לא מהמשטרה. עכשיו, זה אירועים מאוד מאוד חמורים. אני אישי דיברתי לפני רגעים אחדים עם מפכ"ל המשטרה. דיברתי איתו בהרחבה לעניין, עכשיו, הערב. אתה אומר לנו, דיברתי עם מפכ"ל המשטרה, אפשר להגיד לו, התקבלה פנייה? לא, עכשיו דיברתי איתו, והוא אומר, אכן, נמצא שאין בה ממש. שאלתי אותו, מה זאת אומרת נמצא? מי מצא? האם דיברתם עם האנשים? הוא לא ידע להגיד לי. אבל מה הוא אומר? אתם יודעים מה? תגישו תלונות מחר בבוקר. אמרתי, אין בעיה, נגיש תלונות מחר בבוקר, אבל אני מוכרח לומר שלהגיד, תגישו תלונות, ומצד שני להגיד, בדקנו ואין בזה ממש, זה תרתי דסתרי. הרי אם בדקת ואין בזה ממש, על מה תגישו תלונות? יותר מזה. מה זאת אומרת תגישו תלונות? הרי האירוע הזה מתגלגל, הרי האירוע הזה קורה. תאר לך שיש חלילה מקרה רצח, גם יגידו אנחנו לא מטפלים, תגיש מחר תלונה. הרי נעשים פה מעשים בלתי הפיכים של זיוף בחירות.